וזרח משעיר למו. הופיע מהר פרד, ואתה מרבבות קודש. ממינו, אש דת למו. אף חובב עמים כל קדושה בידיך, והם תוקו לרגליך, יישא מדברותיך. תורה הציבה לנו, משה מורשה, קהילת יעקב. ואי בישורון מלך מתעסף ראשי ים יחד שבטי ישראל. יחי ראובן וכו'. מה כתוב שם? אדוני מסיני בא, וזרח משעיר למו. מה זה השם מסיני בא וזרח משעיר למו? שואלת הגמרא, מה יעבד בסיני ומה יעבד בשעיר? הרי היה בסיני, איך הגיע לשעיר? סיני פה, שעיר שמה של עשיו, אדום, איפה? אומרת הגמרא, אלא מלמד שחיזר הקדוש ברוך הוא על כל אומות העולם. ושאל אותם, בא אצל הערבים. אמר להם, הלו, אסמאעיל, אסמאעיל הנייה, אתה רוצה תורה? ואללה, תורה, שוב את התורה. אמר לו, תורה זה מצוות, חוקים, עשים טובים. אמר לו, טוב, יש דוגמיות קצת, וואלה, שטוף את העיניים. משהו, יש לך את קטלוג? רוצה קטלוג, מבול. אמר לו, כן, כתוב שם, לא תגנוב. אללה, לא תגנוב. אללה, ריבונו של העולם, תאמת. אני שמע אל נאמר, ידו בכל ויד כל בו. אם אני לא עושה על הבוקר כמה תיקוני דרך, ואללה, אין לי חיים. חילה, לא בשבילנו. תנסה, אולי מישהו אחר יצא. טוב? שוקרן, שוקרן. שם הולך, לאן הולך? לאדום. מגיע לעשיו. היי! היי! אובמה! You want Tyre? What is Tyre? What's this? מה זה? What's this? אמרנו, טוב, זה מצוות, מעשים טובים. מה כתוב שם? אמר לו, לא תרצח. הוא לא תרצח. בנו של עולם, לסב כתוב על חרבך תחיה, אם אני לא מחנג'ר שתיים בבוקר, שתיים בערב, לא חי. Thank you very much. תעבור הלאה. אולי הצרפתים, ריבונו של עולם, פרנסה, פרנסה. הגיע לצרפת, הגיע לפרנסואה מטרה. אמר לו, הלו! קווה, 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 קווה! אמר, קווה, קווה! מה יש? אמר לו, תורה! תורה! אוקיי, מה כתוב? אמר לו, תשמע, כתוב, לא תנאף. לא תנאף. עולם של עולם, צרפתים, לא תנאף. תעשה סיבוב במקום אחר, פה אפשר. מחילה. קיצור, כל עם, עמה. אין לי מי לדבר. עד שבא את ישראל ושאל אותם, רוצים תורה? אמרו לו, לא כתוב, לא שאלו מה כתוב בה. נעשה ונשמע. זהו זה, זרקו את השכל. אם אתה מציע ריבונו של עולם, אנחנו איתך. אומות העולם לא קיבלו תורה, ולא טרחו גם לבוא לשמוע.